שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לחדש פנסים של רכב. פעם, לפני הרבה שנים, יצרני הרכב היו מייצרים את הפנסים מזכוכית, ולא הייתה להם בעיה שכשהם עומדים הרבה בשמש, קרני ה-UV הורסות אותם. היום, יצרני הרכב ויצרנים בכלל מתקמצנים עלינו ועושים את הפנסים לא מזכוכית אלא מפלסטיק. ומה שקורה שקרני השמש, קרני ה-UV, לאט לאט אוכלות את הפנס וגורמות לו להצהבה, ובעצם הוא הופך להיות לא שקוף, מה שגורם לאורות הדרך להיות פחות יעילים. אז אנחנו רוצים להפוך את זה למצב שזה יהיה נקי וחלק ושקוף, ואורות הדרך יהיו יעילים יותר. אז איך עושים את זה? בואו נראה. זה הפנס שלנו. מעבר לזה שהוא כבר לא שקוף, אוקיי? הוא כזה מצהיב, יש עליו גם לכלוכים. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים קודם כל קצת לנקות אותו מכל הלכלוכים, זה אחד. ודבר שני, אנחנו נעבוד עם שני ניירות לטש. נייר לטש אחד מספר 1500, נייר לטש שני מספר 2000. ככל שהמספר של הנייר גבוה יותר, זה אומר שהנייר עדין יותר. זאת אומרת, זה נייר גס שיוריד שכבה יחסית גדולה, וזה נייר עדין שיוריד שכבה יחסית דקה. אנחנו נלטש פה בעצם בשתי פאזות. פאזה ראשונה אנחנו נלטש עם הנייר הגס כדי להוריד שכבה יחסית גדולה, כדי להוריד את כל הלכלוך הראשוני ואת כל הגבשושיות והכל שאנחנו בעצם לא רואים אותם, אבל הן קיימות כאן. ובשכבה השנייה שאנחנו נוריד, אנחנו נוריד עם הנייר העדין, כדי לקבל בעצם משהו שהוא חלק לגמרי, שהוא בעצם יהיה הצורה הסופית של הפנס. דבר ראשון לפני כן, אנחנו ננקה את כל הלכלוך הזה פשוט בעזרת מים וסבון. לקחנו שפריצר ישן של איזשהו מנקה חלונות כלשהו שהתרוקן, מילאנו בו מים, ופשוט נשפריץ מים בצורה הזאת. קצת סבון נוזלי, סבון כלים, מברשת, אוקיי, מברשת עם שערות קשות. והמטרה של זה להוריד את כל הלכלוך שיש על הפנס, עוד לפני שאנחנו נלטש אותו, כדי שהלכלוך הזה לא יסתום לנו את נייר הלטש, ונייר הלטש יאבד מהיעילות שלו. ניקינו את הפנס מלכלוך, לקחנו את הנייר של 1500, מים, ומה שאנחנו עושים, אנחנו כל הזמן משפריצים מים על הפנס ומלטשים אותו בצורה הזאת. שימו לב איך יוצא מפה לכלוך שחור. אתם רואים? כל השחור הזה, הרחום או לא יודע. רואים? זה ליטוש של השכבה העליונה של הפנס. כל הזמן להרטיב את זה עם מים. אחרי כמה דקות טובות של שיוף, אנחנו בעצם מגיעים למצב שהפנס נראה אפילו במידה מסוימת קצת יותר עכור ממה שהוא היה לפני שהתחלנו. ולמה זה נגרם? כי כל הלכלוכים שאנחנו מסירים בעזרת נייר הלטש בעצם נכנסים חזרה לתוך הפלסטיק של הפנס, לתוך נקבוביות זעירות שנייר הלטש יוצר. וכדי להוציא את הלכלוך הזה משם, מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לשטוף את הפנס עם מים וסבון שיוציא את כל הלכלוך החוצה מתוך הנקבוביות האלה. אז אנחנו תכף נעשה את זה. מים, סבון כלים נוזלי ומברשת עם שערות קשות. שימו לב, לאחר שטיפה עם מים וסבון, הפנס כבר נראה יותר טוב, אבל הוא עדיין נראה טיפה לאחור, כי הנייר לטש שהשתמשנו בו הוא גס מדי.
ואנחנו צריכים לעשות את השכבה האחרונה עם נייר לטש עדין. עכשיו מי שרוצה להיות בטוח יכול לעשות עוד כמה פעמים את התהליך שעשינו עם הנייר לטש הגס ולשטוף במים וסבון, ואחרי זה לעבור לנייר הלטש העדין. אנחנו קצת נקצר תהליכים ונעבור ישר לנייר הלטש העדין. שייפנו עם הנייר לטש העדין, שטפנו במים וסבון, ככה זה נראה עכשיו. המהדרים שבינינו יכולים אחרי שזה מתייבש, לא לנגב את זה, לתת לזה להתייבש לבד. אחרי שזה מתייבש אפשר להתיז על זה איזשהו ספרי של צבע שהוא בעצם שקוף, שיוצר שכבה על הפלסטיק שמגינה עליו עוד קצת. אני חושב שזה מיותר, אבל אם רוצים להשקיע אז אפשר גם את זה. וצריך לקחת בחשבון שעל התהליך הזה צריך לחזור בערך אחת לשנה, כי הפלסטיק נאכל בשמש, אין מה לעשות נגד זה. אני רוצה אבל שתסתכלו על הפנס הזה שניקינו אותו וליטשנו אותו, ועל הפנס שלא נגענו בו כדי שנראה את ההבדלים. אז זה הפנס המלוטש. שימו לב על הפנס שטרם ליטשנו. מעבר ללכלוך אנחנו רואים פה בהחלט שיש אחירות ושהפלסטיק הוא בצבע צהוב, מה שמקטין מאוד את היעילות של הפנס הזה. ואם נחזור לפנס שלנו, אנחנו רואים שהוא נראה הרבה יותר טוב. הוא שקוף, הוא לא לגמרי שקוף, אבל הוא הרבה יותר שקוף ממה שהיה קודם, וזה בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות אחת לתקופה. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר ללטש את פנסי הרכב ולהגדיל את היעילות של אורות הדרך של הרכב שלכם. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה סרטונים בשבילכם, מאמרים, תגובות, שיתופים. עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. אז להתראות.